אני בלי סביבה אף פעם לא יכול למדוד את עצמי. אם אני לא מתחיל לעבוד בסביבה, אני נמצא כאילו בסביבה, רחוב, חברים, עבודה, כל מיני דברים, אבל אם אני לא נמצא בסביבה שהיא עוזרת לי לבדוק את הכוונה שלי בצורה אמיתית, זאת אומרת, בסביבת האנשים שהם רוצים גם כן להגיע לאותה התוצאה, אז לא יקרה כאן כלום. אני חייב להגיע למדידה, לבירור, לביקורת על הכוונה. וזה עוזרים לי דווקא אנשים שאני נמצא איתם יחד, מפני שהאנשים האלה הם, אני לא מכיר את זה בינתיים, את המערכת, איך שזה עובד. נראה לי שזה חברים, נמצאים מחוץ עליה, אבל זה העתקה ממני. שבצורה כזאת, כמו שאומר לנו בעל הסולם, אני יכול לראות את התכונות שלי. שאם אני רואה את העולם, אני צריך לדעת שזה קיים בי. כל התכונות האלה, כל המיליארדי האנשים האלה, וחיות, וצמחים, ודומם, הכל נמצא בי. דומם, צומח, חי, מדבר, אלו 4 תכונות שלי, של רצון לקבל שלי, שהן נמצאות בי, ואני רואה אותן בחוץ, מחוץ לי, מפני שאז בצורה כזאת אני יכול בצורה בולטת, ברורה יותר, לראות מה זה, ולראות ביחס שלי האגואיסטי כלפיהם, כן, עד כמה שאני אוהב אותם, שונא אותם, דוחה אותם, מקרב אותם וכן הלאה.